אני אצלם. כלום, כלום. הכל בסדר. אני חושב דבר איתך. מה, אתה עובד במטה של רמי פה? לא, לא, עובד במטה, אני יושב ליד אביחי חבר שלי. אתה עובד אביחי חבר שלי, רק שאתה תולה את השלטים פה איתו. אני לא תולה שלטים. אתה תולה יחד איתו לך שלטים. אתה תולה שלטים, ראיתי אותך, הנה. אתה פה עם השלטים. זה של אביחי האוטו, זה לא שלי. זה של אביחי, לא חשוב, אתה עובד איתו ביחד. לא בשבילך, הכל בסדר. ואני גם אצלם אותך שאתה מטריד אותי. שי. אתה גם מטריד אותי. שי, אנחנו לא ילדים, מספיק. אני ראיתי עכשיו. אתה יכול לצלם אותי מתי שאתה רוצה. אתה יכול לצלם אותי מתי שאתה רוצה. אתם מדביקים, אתה עובד עירייה, אני ראיתי אותך, אני ראיתי אותך, אתה עובד עירייה ואתה תולה שלטים. אני לא עובד עירייה. וגם אתה מוריד לי שלטים. אני לא מוריד לך שלטים. וגם אתה מוריד לי שלטים. אני לא מוריד לך שלטים, ולא הורדתי לך שלטים. לא נגעתי לך בשלטים, אתה בא אליי ואתה מטריד אותי, וכתבו עליי באתר ואמרת שהאתר אני מוריד שלטים, אני לא עובד בעירייה. אני לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלי. אתה עובד במקפת, זה אותו דבר. אני לא עובד לא במקפת, ולא עובד בשום מקום. אתה עובד ואתה בזריטה. אתה שלחת את אסף מאתר חדשות בשביל שאני זה, אני יוציא עליך לשון דיבה. אני מבטיח לך על כל ההטרדות שלי, אני אתן לך מכתב מעורך דין. הנה, זה מה שהוא עשה עכשיו, תלה שלטים פה. אני לא תליתי, למה אתה משקר? שתי מיחד עובדים, עכשיו ראינו אותו פה. איך שהוא ראה אותי, הוא ישר ברח לאוטו. איפה ראית אותי? ראית אותי תולה? עכשיו הוא ברח לאוטו. אתה ראית אותי תולה? בוודאי, עזרת לו. אני עזרתי לו, אתה משקר. אני תובע אותך על זה, כי אביך עכשיו יהיה. אתה עובד במטה של רמי גרינברג. אביך, אני לא עובד במטה של רמי. אני לא עובד במטה של רמי.